יש לנו באמצע הזה שלנו, יש לנו מלא תמונות, לפני הופעה דופקים זה, לפני הופעה דופקים זה, היה לנו מלא כאלה. חומוס בעכו, היה לנו מלא שטויות כבר. כל להקת מטאל שמגיעה לארץ, הכי זה, הדבר הראשון שעושים להם זה, בואו תסתלמו פה עם חומוס. זה פקל, זה לא, כבר לא מתלהבים מזה. טוב, זה היצור שלכם. וואו, יצור מדהים. יש פה איזה, נראה לי... אתה יכול שם לחזק? נראה לי, זהו, נראה לי ש... רגע, אולי עם השלט? הופה! טוב, חברים. אז זה החבר שלכם. מחזור הבוקר היותר אלים. סתם, הם בחרו מין כזה שהוא סוג של בריון, שזה נחמד, אבל אנחנו עושים, כמו שאתם רואים, את אותו דבר בדיוק. זה ממש אותו תהליך פיקס. בגלל זה אני אומר, זה לא כזה משנה, ואני נותן לכולם לבחור, והכל כולם שמחים, ומרגישים כאילו יש להם משמעות בעולם, ואין להם בעצם כלום. אני סתם רוצה להראות לכם, אני רוצה להראות לכם סתם משהו טכני קטן לגבי רנדרינג גם בקטנה. שיהיה לכם עוד איזה, לא יודע, משהו בארסנל במוח. אנחנו פשוט נעשה פה בריק וול. וניקח איזה תמונה של בריק וול נחמד וטרדישיונל. נגיד כזה. הצג תמונה. תודה. תמונה אחרת ניקח. בואו ניקח... לצורך העניין. אני פשוט לא... נעשה ככה. בריק וול טקסטור. זה. הופה. נהדר. אני אשים את זה. פה. ואני אפתח את זה לא במה שלחצתי כנראה. יאללה, אני זורם. אוקיי. אז אני אעשה לזה שינוי קל, אני אהפוך את זה למין סוג של סגול, כהה, טיפה דהוי יותר. אני אעשה ב-levels. נגיד משהו, נשאיר את זה ככה. ואני אשמור את זה. Save as. Shadow. ואני אקח כדור. ואני אלך לתת לו שיידר. השיידר שאני אתן לו, אני אראה לכם את הדרך הקצרה, כן? יש לנו פה בתוך טון, סדרה של טון שיידרס שקיימים בתוך ההייפר שייד.
הראשון, סוליד קולור, פשוט צבע אחד מלא כמו סרפס, יש לו עוד פרמטרים מעבר למה שיש לסרפס, אפשר ליצור ממנו את כל אחד מהאחרים. פה הם כבר יצרו לנו כמה אופציות. השני זה Light Angle, השלישי הוא בעצם, נקרא לזה מודד בהירות, זה ככה, זה Shaded Brightness to Tone. אני אלחץ על זה. ואני אתן פה לחבריקו שלנו אור. כולכם רגילים עד עכשיו שאם יש אור, לא משנה שיידר לא שיידר, לא משנה מה קורה, אנחנו מקבלים תופעה רגילה. פה אנחנו נקבל תופעה שכזו. זה מאוד מאוד נחמד לנו. עד לפה כולם איתי? נהדר. אני יכול להיכנס לתוך השיידר עצמו, ואני רואה פה שני צבעים, אוקיי? אחד של החושך, אחד של האור. אני יכול לבחור את הצבע, ואני יכול לחבר פה מפה. אז בואו אני אחבר לצל. הקובץ החדש שיצרתי. בואו נחבר לאור את הקובץ האינטרנטי. מדהים. וזהו. אני יכול לבחור את האופציה שבה הם מתמזגים אחד לשני. יש פה ליניאר, סמוד, ובעצם זה יהיה הרכות בין האור לצל. כרגע אני משאיר את זה כמו שזה, ואני לוחץ מנטל ריי, במנטל ריי אני עושה את זה. פשוט משהו מאוד בסיסי. זה מדהים! אוקיי? ואנחנו יכולים ליצור דברים שהם כאילו במכוון, לא רק שלא ריאליסטיים, אלא גם בכלל לא הגיוניים. לדוגמה, הרבה פעמים שיש לנו קומיקס, דיברנו על זה כמה פעמים, אז אפשר ליצור שיידר, שבו לדוגמה תמיד קווים מפרידים בין אלמנטים יהיו לבנים, אוקיי? או שבצל יש נקודות, תמיד, אוקיי? יש פסים אולי בצל, ובאור אין פסים. הכל אפשר להוסיף ככה, נורא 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 בקלות, עם משחק נורא פשוט. אני רק אראה לכם את הקטע של השילוב. שאר הפרמטרים פה, אפשר לשחק איתם גם, הכל פועל על אותה צורה, זה אינקדנסנס וזה, נורא נורא פשוט. אני ממש מראה לכם רק את העיקרון, ואפשר לעשות פה, נגיד, שמוז. מה זה אפילו מתרכך שכזה. ואם אנחנו לא נסתכל על זה דרך נו בבקשה. אז זה ממש דבר כזה. אתם רואים שאנחנו יכולים ליצור אפקטים לא ריאליסטיים, קרטונים לחלוטין, אבל לא קרטונים טול שיידר רגיל. אפשר להיות מתוחכמים עם הקרטוניות הזאת, אז כבר דוגמה אחת נורא נחמדה. אני מקווה שנהנתם, תודה רבה, אני אתיין. תודה. אני תמיד מחפש, מגיע הביתה, אני נורא אוהב לראות טוטוריאלים, אז שאני רואה משהו שאני אומר, זה קול! אז אני מראה לכם. עשינו את זה מלא באנימיישן לאב, כשעשינו לוק שהוא כאילו פיינטרלי לוק, אז עשינו מלא מלא מלא... יש לנו משחקים של טלטייל? טאבטייל. טלטייל. טלטייל, לא. אוקיי. יש להם שיידרים, כאילו עושים פיינט. כן? הם מלבישים טקסטורה מצוירת על פנים. כן. זה לא ריאליסטי. משהו מלא. זהו, סוף המשפט? ציפיתי שיהיה אז. אז זה מזכיר מה שעשית. אוקיי, אני choose to believe you. אתם ראיתם דברים באנימיישן לאב? לא ראיתי לכם? אתם רוצים לראות דברים באנימיישן לאב? נראה לך שם באמת דברים, באמת כאילו רינדורים לא ריאליסטיים. ננסה. עכשיו אנחנו ניכנס כאילו ליוטיוב שלי וכל מה שתראו זה מנגה, אתאיזם ומדע. זה כל מה שיהיה עכשיו. פורנו, מלא פורנו. איזה מנגה?
מה זה פורנו? דרגון בול זי. על מנת דלג. נהדר. נשכם כל הפלייליסט שהכנתי לכם. מה יתון? עכשיו הכנתי את זה. אני בהופעות. אוקיי, אז זה לדוגמה דמות. וזה נראה תלת מימד לגמרי, אבל אם אנחנו עוצרים, ואם אנחנו עוצרים, אז אנחנו רואים שהקצוות, אני לא יודע אם אתם צריכים לראות את זה, הן טיפה מרוחות, כן. יש מקומות שזה יותר מובהק, אחר כך אנחנו נראה. אז זה דוגמה אחת, מאוד מאוד נחמד, קלו קלאס קלאן. זה מה שראו בטלוויזיה אם ראיתם. ככה, זה ככה היה בטלוויזיה. בדיוק עם העיגוד. שפע לך. אתה עשית את התירס הזה? כן. כן. מישהו פה גולה של משהו כבד? למה שזה לא יעלה סרט של 20 שניות? טוב, זה היה יחסית כאילו תאורה תלתית ריאליסטית, ואז עברנו לזה, שגם לא יעלה אני מאמין. סתם זה עולה. זה תלת, מה שמאחורה שם. אוקיי? It is not 2D. הדמויות כמובן אי אפשר יותר מדי לשחק איתם, אבל כל מה שאתם רואים זה תלת. אז זה הרמה שאפשר להגיע אם מפתחים דברים מספיק מתקדמים. ואפילו יכולים לראות, תראו פה את הסלעים המצוירים האלה, ממש רואים פה שהם לאט לאט כאילו קצת משתנים לגרסה יותר תלתית בשיידר, ככל שמתקרבים, כדי לקבל את העומק, וכשמתרחקים זה הופך לשיידר יותר שטוח. תסתכלו על האבנים עצמם. בואו נראה את זה אולי פה. הופה. ראיתם שזה פתאום קיבל קונטרסט? חמוד. באיזה פרויקט זה? זה היה באנימיישן לאב, שרצו לעשות סרט. Щоб спілкуватись більше, нам доводиться користуватися. בדיוק. זה פרסומת שעשינו בסנובול לרוסיה, לאוקראינה Ми יצוין не כי. отримуємо того, на що сподівалися. היצורים הקטנים החמודים האלה שם, Рішення שהם הביאו לנו, існує. Підключайтеся до тарифу Live. לא רק שהם לא היו цілий חמודים, день. הם היו спілкуйтеся מזעזעים, вільно כאילו з усіма סרטי мережами אימה, та סתם. користуйтеся безлімітним ואז הראינו להם את אלה, והם אמרו שזה נראה להם מפחיד. Live תרבות אחרת לגמרי, אין לי מה לומר. для всіх потреб. פשוט ככה. טוב, אז הקטע באנימיישן, אנחנו נעשה ניסוי נוסף. אתם תראו את ההבדל, אם זה רק יעלה. נעשה אחד אחר. בין תלת שנראה כמו תלת, לתלת שנראה דו-ממדי, כמו הקודם. אז זה ממש תלתי. גרסה אחרת של אותו סרט. אז זה די מבאס כי הוא נופל, כי הוא מסתכל למטה. ההצעה המקורית הייתה שהוא כאילו כולם קופצים כזה, נכון, ואז כאילו הוא עושה ככה. וכאילו הוא לא באמת יכול ללחוץ. ואז אמרו, לא, זה מורבידי מדי. אמריקאים. כן, אז זה היה תלת-תלת,
לעומת הדבר השני שהיה ממש דו, אז תחשבו על זה שאתם עושים פרויקטים שכמו הדרקון הזה, אפשר להוציא את זה בסוף, לאו דווקא ברנדר, גם בטרנטייבל. קלאסי כזה, תלתי, אפשר לעשות דברים ממש מגניבים. זה ממש תלוי בכם וכמה אתם מקוריים. אפשר לחבר, לדוגמה, ל-edge של הצל, נוד של נויז, ואז ה-edge הוא לא חלק, קצת ג'יגידי ג'גידי כזה. אפשר לחבר, אפשר לחבר מלא דברים. אתם יכולים להפוך בעצם את הדמות הטון שיידרית הרגילה שכולם מכירים, נכון? שזה כאילו תלת מימד גרוע שנראה בשתי טונים של צבע. אפשר להפוך את זה לדברים שנראים מאוד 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 מתקדם. הראיתי לכם את המשחק מחשב, לא, אני מת על הפרצוף הזה של על מה אתה מדבר? אז זה דוגמה... זה הכל תלת. Everything here is תלת. זה בדיוק מה שאמרת עליך קודם על הצל כן, כן. שאתם יכולים, אתם לא צריכים להיות כפופים ל... זה כזה תלת! לא! זה בגלל השיידר הזה שנתת, לא? זה בדיוק זה מה שהוא עושה. כי ככה המשחק, אתה משחק עם אלה. זה גם משחק, גם סטריט פייטר יש לו... הם גם עשו את זה עם כאילו 8 פריימים בשנייה כזה, כמו של משחקים עכשיו ישנים, לא 24 פריימים בשנייה. כן, קצת מטורף אני חושב, כאילו, אני לא יודע, אני רואה את זה ואני לא מבין. אני לא יודע איפה להתחיל אפילו, אבל כן. ואז בסוף יש את זה כאילו תמיד אני אומר שהם צוחקים עלינו אחרי שנגמר הטריילר. אז הם עושים את זה. כן, מטורף, אני לא יודע, לא יודע מושג. אז פשוט תהיו מקוריים, לא יודע, אתם יכולים לעשות דברים נורא נורא יפים, רק put your mind into it. אני העליתי את זה. סייגן. אוקיי. יש למישהו שאלות? מה שהראיתי היה נורא פשוט, הם לוחצים טון שיידר וזה קורה ואתם מחברים טקסטורות. אבל למישהו לא הבין מה עשיתי שם? אתה הולך בטון ויש לך פה מלא אופציות. כל אחת אפילו מסביר לך מה כל אחת עושה. זה כאילו עושה את זה. כן, זה דו. זהו, זה נגמר שם. אתה לוחץ ונותן את השיידר. מה ההבדל? איך זה מסתדר עם התאורה והאחר? הוא מחשב את התאורה. עכשיו אפשר לחבר ידנית, יש נוד שמה שהנוד הזה אומר זה הוא כאילו מדד תאורה, הוא מודד תאורה. הוא מגיב לתאורה הדבר הזה? כן, כן. עכשיו מה שעשיתי זה מגיב לתאורה. העיגול הזה, רגע, הכדור שעשיתי... זה שראינו את זה בגלל שהתאורה נופלת בצורה כזאת. בדיוק. זאת אומרת אם זה היה ריבוע זה היה נראה אחרת. בדיוק. על אותו עיקרון. בדיוק. מצב כזה שאין לי במאיה לייר טקסטצ'ר. לא. אין מצב, זה נוד של מאיה מימין ימימה. אין אותו, אין אותו. אני לא מבינה. שימי לב, יקירתי. טקס. layered texture. תנסי את זה אצלך. פשוט תחפשי כאילו בסרט שלהם וזה אמור להיות. תוודאי רק שאת לא... תעשי טקסט ותצלמי את המסך ואם אין שם את זה, פלאפל עליי. נתת לשיידר את הטקסטורות, נכון? אם אני נתתי לשיידר את הטקסטורות? כן. נראית לנו את זה שהוא פותח את זה. כן. לשיידר נתת את הטקסטורות. שמתי את השיידר הזה שרשום פה shaded brightness, הוא מודד את התאורה, אוקיי? וחיברתי לחיבור של האור שם,
את האור ואת הזה את הצל. כן. והוא עושה מישמש ביניהם, לפי האור. ואתה יכול לשים לשם, אגב, זה כמו גרדיאנט, אתה יכול לשים שלבים בדרך, אם אתה רוצה שתי קפיצות של תאורה. אוקיי, וברגע שהאובייקטים שיש לי טקסטורות משלהם, הוא פשוט עושה את המשחק שלו עם מה שמובן. צריך לחבר שם את כל הדברים. אבל... אפשר עוד שאלה על השיידר? אני מנסה להבין איפה הוא מתחבר למטריאל, שאלה מובנת. מה זאת אומרת? אם יש לי כזה... במקום חומר? לא, זה חומר, זה סוג של חומר. זה סוג של חומר? כן. כמו בלין, זה כמו בלין, כמו למבה, זה כאילו... כן, זה סוג של חומר, כן, בדיוק. בוא נעשה פה. רגע, ניתן רנדר יפה לפחות שיהיה. נעשה פה shrink. divisions 2. תן גם ריבוע אחד ליד ש... מה לעשות? תן גם ריבוע אחד, שאלה מביאה, כן. רגע, אני אעשה ככה, ואני אעשה ככה, ואני אשים כזה, ואני אשים אפילו אני לא יכול להדליק פה מוזר. זה בהיי קוואליטי. מוזר מאוד. אני אשים את זה ככה. אני אתן לזה טון. בואו ניתן לו, יש פה אחד גם טון עם אאוטליין, וספק, יש מלא, אפשר פה פלוס זה להוסיף אאוטליין. יש לכם פה מלא כלים, אני כרגע לא נכנס לזה, זה די פשוט, אבל כרגע זה פשוט כל כך רחוק מאיתנו שאנחנו לא צריכים ללמוד את זה באמת. נתתי לו את השיידר הזה, הוא מגיב לאור ישר. אוקיי? ואני יכול לבחור את החומר, צריכה לבחור את האובייקט, ופה בחומר אני רואה, כן, טרנספירנסי, אינקדסנס והקולור שלו, ואני יכול בקולור להכניס מה שאני רוצה, אני יכול לקבוע שזה יהיה אדום, ושהאדום הזה יהיה כמובן טיפה פחות פסיכי, ושבצל הוא הופך להיות אוקיי, והנה יצרתי. אוקיי, ואם אני, זה נקרא, בוא נלך לחומר הזה, הייפר שייד, זאת אומרת שנוצר לנו חומר חדש. אתם לא רואים את זה? הנה, נוצרנו פה חומר חדש, אתם רואים אותו? ואני יכול לתת אותו לקובייה ולכדור. אוקיי? ואני יכול לומר... בוא נרנדר ככה את הדרקון בגדול לבד. ואני יכול, כן, בגלל זה אני מראה את זה, כי זה קצת מזכיר, ואני יכול לעשות סמוד, ואז זה פשוט יהפוך להיות כזה. רגע, הצלעים שהראית בסרטון הזה, זה אותו רעיון? רעיון דומה שאנחנו ציירנו טקסטורה, ממש טקסטורה של אור וטקסטורה של צל. אפשר אפילו כמה טקסטורות. בשביל לקבל את המראה הדו... כן, כמו שעשיתי פה צבע של אור וצבע של צל, אותו דבר שעשיתי להקריא לבנים, יש... אוקיי. וזהו. אם אני רוצה, אני יכול להוסיף פה באמצע, הנה, אני אוסיף את זה, שיהיה כחול. רנדר של אור ורנדר של כאילו כזה? הנה, הוספתי באמצע צבע, עכשיו תמיד יהיה באמצע צבע. לא משנה לאן האור פונה, כן? כן, ברור, זה תמיד יהיה בחישוב שלנו. אבל אתה רואה שמבחינת הקובייה, הוא מתייחס לזה כהצבע ביניים. בין אור לצל יש את הצבע ביניים הזה. אוקיי. זה ממש וואו. עשינו את זה. יניר זה אני. אפשר לראות את ההיררכיה באוטליין גם? היררכיה? כאילו, כן, של הגוף, כאילו.
אין כלום כרגע. גרופ אחד וגרופ 2 בארבע. סתם. זה הכל שם. כן. זה הכל... זה סתם פה, וזה... זה הכל פשוט אותו דבר. כן, אני לא יודע אפילו... זה הרפרנס בטח. אבל יש פארנט אבל? עשית משהו? לא. בעיקרון הגוף... אז שימו לב שאני מידלתי את הדרקונצ'יק הזה, ושימו לב שאני ממש מנסה להגיע לצורות האלה, החמודות האלה עם כתפיים, אוקיי? אני מנסה פה גם ברגליים, שיהיה לו את החמודיות הזאת. שמתי לו קצת צבעים. אני ממש ניסיתי פה להגיע גם למראה שהוא כמו מין חתול חבר חמוד לוחסן דרקון מפלצתי. שימו לב לכנפיים, איך שעשיתי שממש יש את הצורה של כנף, גם פה. זה מהראש? כן, לא היה לי דרך, עשיתי את זה מהסייד ואז התחלתי, אתה יודע, לעקם את זה איך שאני צריך. משהו גם נפרדת קצת מהמודל שיט, נכון? באיזשהו שלב. אני לא חושב שזה נפרד מהמודל שיט, בוא נראה. כאילו איפה שאין מידע. איפה שאין מידע. אבל שם אתה... זהו. הזזתי את זה, כן. לא הזזתי את זה, טיפה, עכשיו סטה אולי. אבל אני יכול נורא בקלות. To push stuff back into order, מה שנקרא. ואני אעשה זהו. אז הנה סידרנו את זה. יש לי שאלה. כן. הרבה פעמים אני רוצה, כשאני עושה איזה תזוזה או משהו, שהפיבוט ישתנה. עכשיו אני נכנס לגז כלים הזה של הטול, ואני משנה ללוקל, לוורד, לא עושה שום שינוי. אין מושג, תראה לי את זה קורה ואני אעזור לך. דיל? תצלם את המסך כשזה קורה ואני אעזור לך. כאילו, anything that is not... אוקיי. אז ככה יצרנו באמת את החבריקו הזה. אני הייתי עכשיו יצר את הקרומים, אבל כרגע אנחנו נתעלם מזה. בואו פשוט נבין שהקרומים האלה יכולים להתחיל לפחות כקרבים. אוקיי? זה יכול להיות נורא פשוט. אתם פשוט יוצרים את הקרב מהפינה ועד לפינה, מהפינה ועד לפינה, מהפינה ועד לפינה, מהפינה ועד לפינה. אוקיי? ובעצם מציירים את הקרב השני, לאן הוא צריך להגיע. זאת אומרת, לפינה הזאת. ואז לופט, וזה פשוט מותח את הקו הזה שאתם צריכים, והכל נורא נחמד. כלום לא מחובר לכלום. Everything here is cylindering. הדבר היחיד שטיפה לא צילינדר, זה שעשינו איזה 4-5 חלוקות בראש. כל הגפיים עדיין נפרדים. נפרדות לחלוטין. Everything is נפרד. אני אפילו יעשה כזה דבר. בסדר? כולם הבינו את זה שיעור שעבר שחשבתי שחיברתי את הכל? לא היה שום רגע כזה. We had no moment like this. אבל הדבר הראשון שאני אעשה זה קצת להראות לכם לגבי הראש. אז בואו פשוט ניקח את הראש עצמו. אני אשים אלו ואת הצבא. נשאיר את הצבא אחר כך. ואני אשים את זה בקבוצה. נהדר. אני מעדיף לא לעבוד על שני הצדדים, פשוט כי זה כרגע מקשה עליי. ואני אעבוד מה-right view. ואנחנו מוודאים עדיין שאנחנו ממש מדייקים באיך שאנחנו ממדלים אותו. אז בואו נראה מה פספסנו עד עכשיו. אז יש לנו פה את הבליטה הזאת. ונורא הייתי רוצה שהבליטה הזאת באמת תהיה קיימת, נקרא לזה ככה. אז אני שם פה, אוקיי? את העד שלי. ושוב, בדיוק כמו שעשינו עד עכשיו, אני בא ואני מצייר בלי יותר מדי השקעה או משהו כזה את הדבר שאני צריך. ישר הולך לפרספקטיב. ישר הולך לפרספקטיב
מסדר דברים בהתאם, אם זה אומר טיפה לקחת את זה קדימה, אם זה אומר טיפה לקחת את זה הצידה. אני ממש יוצר את הבליטה הזאת שאנחנו רואים לדרקונצ'יק. אוקיי, יצרתי את הבליטה, עכשיו אני לא רוצה שהיא תישאר כזאת מבולגנת, אז אני יכול טיפה לסדר את הטופולוגיה. מה זה טיפה? בואו נסתכל. פה יש משולש. אוקיי, אני יכול שהוא יהיה מרובע. מרובע. פה יש לנו איזשהו כזה, פתרנו. פה יש לנו גם איזשהו מקום כזה, פתרנו. ואז אני מוחק את השארית, ודי הסתדרנו צ'יק צ'ק בלי יותר מדי מאמץ. אני שוב מראה, זה לא סוחב בשלוש, זה לא המטרה, המטרה היא רק לשים את הצורות הכלליות ולאט לאט לבנות את הנפחים של אותו יצור. עכשיו אני מסתכל גם מפה, ואני רואה שאפשר טיפה לסדר כאן את המבנה עדיין טיפה יותר טוב. אז הנה סידרנו את זה, אולי את זה אני רוצה קצת פנימה. אוקיי? הנה הבליטה הזאת. אוקיי? לא הטופולוגיה נכונה, לא גמור, אבל לבינתיים זה מספיק לי. חוזר לפה, ממשיך. יש לו פה איזשהו מין כפל כזה. בואו נשים את כל הראש. תראה שיש לו פה מין דבר כזה. זה לא ברור לי מה זה הדבר הזה. אז אני מסתכל כאן ואני רואה שפה יש כאן איזושהי בליטה בגולגולת, וגם פה יש לנו איזשהו שקע ובליטה פה בראש, מה שאנחנו רואים כאן. אז אני רוצה באמת שהדבר הזה יהיה מבוטא גם פה, אז אני יכול באמת לבוא ולוודא שאני באמת יוצר זה דבר כזה, ככה, את הבליטה הזאת. אז אני אומר, זה צריך להיות יותר בולט מזה, הולך לפרספקטיב, מסתכל מכאן, רואה שבעצם צריך להוציא פשוט את זה החוצה, נכון? ואז יש לי פה את השקע הזה, פה את הבליטה, כמו שיש ברפרנס. כל פעם אני מגיע ואני עושה עוד דבר קטן. כרגע הדבר הראשון, הכי חשוב שאני אעשה זה את הדברים טיפה יותר גדולים ממה שעשיתי הרגע, וזה החור של האף. אוקיי? אני פשוט מצייר איזושהי צורה הכי גסה שאני יכול של החור הזה. ואני אמחק אותו. אם אנחנו רוצים עכשיו לשחק איתו, אז יש לנו עכשיו את כל הכלים. אני יכול לבוא ולקחת את זה טיפה פנימה, אולי את זה טיפה החוצה, אולי את זה גם טיפה פנימה, אולי את שני אלה, ככה. צריך לבדוק עד שאני מגיע לאיזושהי צורה שמבחינתי היא נכונה. ברגע שיש לי צורה, אני יכול להסתכל גם פה כמובן איך זה בנוי. אני יכול לראות שפה יש מין כפל על, זאת אומרת זה ממש ככה, וזה וזה ממש נכנסים מלמטה, משהו כזה. ובדרך כלל בשביל שהצורה תהיה יציבה יותר, שווה לנו לעשות את ה-edge loop שמסביבה. אז אני פשוט יוצר מין edge loop דמיוני כזה, קובייה קובייה, מסביב לחבר שלנו. אני ממש מצייר את זה, לא אכפת לי כאילו נכון או נכון, זה כרגע לא הפואנטה, רק מצייר את זה שיהיה. הסיבה שאני מצייר כי עכשיו אני נגיד רוצה להוסיף פה בליטה, נכון, או לעשות אקסטרוד פנימה, עכשיו הכל יותר מסודר ונכון, וגם כשאני אעשה 3 רק לבדיקה, אם אני ארצה,
אתם רואים שזה מחזיק את הצורה טיפה יותר טוב בגלל ה-edge loop. אז אני לזה יעשה מין דבר כזה. אוקיי? אז אתם רואים שאנחנו נורא מהר יכולים ליצור מבנה מאוד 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 קרוב לעיצוב שאנחנו ראינו בתמונה, בלי יותר מדי טררם. אחרי שסיימנו לעשות את כל הדבר הצ'יק הזה, אחד הדברים שהכי חשובים זה באמת לסדר את הטופולוגיה. אז אני אשמור רגע. ואני אשמור גם 3. ואני אראה לכם שטופולוגיה בסך הכל זה אותה טופולוגיה כמו של כל ראש שעשיתי עד היום. אז אנחנו ממשיכים את זה, ואנחנו יכולים להמשיך את זה פה למטה. ואת זה לפה. ואת זה אולי אנחנו יכולים לצמצם קצת, ולרכך קצת הופה לפה. אוקיי. פה יש לנו ממש משולש שכזה, אולי אפשר גם אותו לעשות ככה. אני יכול להרים את זה לפה. אני כרגע עושה מין שינוי קטן. שום דבר שאני עושה הוא בעצם לא מסובך, הוא רק להוסיף טופולוגיה, למצוא את הדרך הכי פשוטה שאני יכול ליצור מרובע במקום שאני מחפש. אני לא מנסה לפתור פתרונות ולחשוב איך זה ישפיע על מקום אחר. אני מנסה פה ליצור את הצורה הכי פשוטה שאני יכול, נכון? edge loop כזה, ו-edge loop כזה שמסביב לפה, ו-edge loop שמסביב לפה. הכל צריך להיות מאוד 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 פשטני. סליחה. אז את זה אני יכול קצת להוריד לכאן, ואת זה אני יכול להוריד לכאן, ואת זה אני יכול. אני כמובן לא מחליק שום דבר כרגע בגלל כאילו, אני לא רוצה לשבת איתכם פה כמה שעות, אבל כמובן כל פעם שאני מוסיף קו אני אמור לשבת ולוודא שהכל נכון, בנפח הנכון, זורם כמו שצריך. אני מקווה שאתם כבר די מורגלים לזה, וכבר אתם יכולים לראות שהדברים מתחילים לקבל צורה מאוד מאוד נקייה ויפה. אוקיי? אז זה האזור הזה כרגע. אני יכול לעשות דבר כזה. זה לא שהתכוונתי בכלל לעשות דבר זה, למחוק את זה. והנה גם האזור הזה נפתר. אני יודע שאני צריך edge loop מסביב לעין, יש לנו פה את הבליטה הזאת שמסביב לרכס של הגבות. אני יכול כל המבנה פה בעצם עכשיו
נגיד כזה. אני ממש מנסה למצוא את הפתרון הכי פשוט שאני יכול לראות. נגיד דבר כזה. ו... חושב שאנחנו... זהו? זה לפה, ופה רק צריך להוסיף כמה חברים כאלה. אוקיי, כל החלק הלבן, יש טופולוגיה. הטופולוגיה הזאת נורא בסיסית. אין פה יותר מדי פסים וחלוקות. אני לפעמים רואה פה, נכון, איזה מקום שאני אומר, נורא מורכב כל מה שקורה כאן, ואז אני מסתכל ואני אומר, אולי אני יכול לצמצם, וכנראה אפשר, אז אני יכול נגיד את כל אלו לעשות ככה. זה עץ מצמץ. אני צריך, עוד שנייה אנחנו נעשה טריק שם. אחרי שיש לי את האדג'לופים הבסיסיים האלו, הדבר אולי הכי חשוב שאני יכול לעשות זה לשאול את עצמי מה הנפחים כאילו המשניים שיש לנו בתוך הפנים. נכון? לא גדולים, לא קמטים ופרטים קטנים, אלא נפחים משניים, נפחים שמבחינתי הם תורמים לצורה הכללית, לא כמו הדברים הגדולים ששמתי. לדוגמה באמת, עפעפיים לעיניים. אז אני קודם כל נסדר את העין שיש לנו. שתהיה הכי טובה שאני יכול. ואז אני יכול לנסות לעשות עפעף. אז אני יכול לקחת את זה לדוגמה, שהוספתי עכשיו, וקצת להכניס פנימה. אולי את זה קצת להוציא החוצה. ואנחנו ממש מהר מאוד יוצרים איזשהו מין דם עפעף שכזה. כולם רואים? אני מקווה. אחד הדברים שהכי חשובים בעפעפיים, בטח כדי לראות את זה מרחוק, זה העובי שלהם. וכמו שאמרנו כבר בעבר, אני תמיד מעדיף עפעף שנראה טיפה עבה יותר ממה שצריך, מאשר אחד שנראה דקיק וחסר כל נפח. אני קצת מנסה פה, אתם רואים, לגרום לו שיראו אותו מכל זווית כמה שאפשר כמו שצריך. זה בעיקר העבודה, לוודא שהדברים נראים טוב, לא טופולוגיה. כי ראיתם שאת הטופולוגיה אנחנו יכולים לפתור, אם יש לכם מספיק ניסיון או רפרנס טוב לטופולוגיה, אפשר לפתור את הטופולוגיה נורא מהר. אני יודע שבהתחלה הטופולוגיה היא האויב היותר גדול. זה עניין של להבין את הקטע ופשוט להתנסות בזה. אז הנה אני פה קצת חדד את האזור הזה בעפעף. ואפשר אפילו לתת איזשהו חיזוק כדי שדברים יראו אפילו יותר טוב. נכון, אנחנו ממש מקבלים צורה נחמדה. שוב, אני מסתכל מכל זווית ואני מנסה לוודא
הכל יושב כמו שאני הייתי רוצה שהוא יישב על גבי העין. משהו כזה. אוקיי? אנחנו כבר רואים שאנחנו ממש מתחילים לקבל את הצורה, בגלל שאנחנו השקענו בשלב הנכון, בשלב של הפרוקסי, של הנפחים הכלליים. אני רוצה פה נגיד את הכפל הזה שהיה שם ברפרנס, אז אני ממש יכול לוודא שכאן יהיה קו מספיק קרוב שעושה את הצורה הזאת. ושוב, אם אני לא רוצה שדברים ימשיכו ככה, הכל ימשיך לכיוון הזה, אני תמיד יכול אחר כך לשנות את הזרימה איך שאני רוצה. אני יכול לבוא ולומר, אוקיי, אני רוצה שזה יזרום ככה כלפי מטה, אז אני יכול לחבר את שני אלו, ליצור כזה edge loop. נכון? זרימה כזאת, ואז להמשיך. אל תיתנו לעצמכם פשוט להיגרר עשיתי כאילו מה שהמודל רצה, אני לא יודע איך לפתור את זה. אין אני לא יודע איך לפתור, יש אני לא יודע מה אני רוצה. ברגע שאתם יודעים איזה טופולוגיה אתם רוצים, פשוט תציירו אותה על המודל. כנראה שאם באמת מה שאתם רוצים הוא תקין, הוא עומד בחוקי הטופולוגיה, המודל שלכם ייצא טוב יותר ויפה יותר ואחלה ובאחלה. אז הנה סידרתי טיפה ונעשה לו אז הנה יש לנו ממש דרקון, יש את הקו הזה פה שאנחנו רואים פה. אני אפילו יכול אם אני רוצה לחדד אותו אחר כך. יש לי את המחיר, יש לי את העין, יש לי את הבליטה הזאת. אני יכול פה כמובן להוסיף איזושהי בליטה שכזאת לאזור של הקרן. נכון? שיהיה איזשהו נפח שממנו יוצאת הקרן. ואולי אחד הדברים הכי חשובים שמתפספסים זה הנפח של הפה. חשוב לשים לב לנפח של הפה. חשוב לעשות אותו יחסית מוקדם, כי זה נותן פה את הפנייה הזאת. וחשוב להסתכל מכל זווית שהוא באמת יצא כמו שצריך. בואו נסדר את זה טיפה. אוקיי? יש לנו ממש דרקון בסיסי, עדיין בלי פרטים, אבל יש לו כבר, נקרא לזה, נפחים ופרטים משניים. זאת אומרת, את האפיים, קצת את הפסים שיש בציור, לא כפלים, לא דברים כאלו. נכון? אופלה. אופלה. אני כל הזמן מנסה לתפוס את הצורות היפות והעגולות והחלקות האלה כמה שאפשר. כולם רואים את הפס היפה הזה שיש בציור שעכשיו הצלחנו לסדר. זה מה שנקרא לתפוס את מה שהתכוון המעצב. וכמובן בשביל בדיקה האחרונה הרבה פעמים שווה מאוד להוסיף עוד חלוקות. אני כרגע רוצה רק לרגע להקריס את התוכנה. לא יודע. הופה. הנה, אני טיפה נותן פה, נכון? אני רוצה נפח כזה.
הנפח הקודם לא היה מספיק טוב בעיניי, ואני הוספתי עוד קו, קצת מסדר, ואני אסדר עכשיו איך שאני רוצה את הדברצ'יק הזה. אני יכול לעשות ככה, וככה, והנה זה, סידרנו את הצד הזה. בצד הזה יש לנו פה את המשולשצ'יק הזה, שאני כרגע אמשיך לפה, וחבר נגיד לפה, ויש לי פה את המשולשצ'יק הזה. אני מנסה לעשות עכשיו מין דבר כזה, ואז לחבר אותו לפה. ואז אני מנצל את ההזדמנות בשביל זה. האם זה יתחבר עם זה? הופה. איסמז'יק. אני יודע שזה נשמע מגוחך וזה כאילו, בסדר, אתה אומר שזה קל וזה וזה וזה, אני מכיר כל הלכלוכים עליי. אבל זה לגמרי פקטור של ניסיון. אין פה באמת שזה לא עניין של איזשהו גרף ידע או כלים או איך פותרים את הפתרון הזה. זה פשוט שיטת עבודה תקינה. צורות גדולות, לנסות לא להוסיף יותר מדי חלוקות. כי אז לא הייתי יכול, אם היה לי מלא חלוקות עכשיו שהייתי עושה, לא הייתי יכול לפתור את כל הפתרונות האלה מהר. נכון? כי לא הייתי רואה שזה קרוב לזה, והם ממש כאילו רוצים להיפגש. אם היה לי פה פי 4 יותר חלוקות, לא הייתי רואה את זה. צורות הכי גדולות שאפשר, עם הכי מעט פרטים. אחרי שיש לנו את הצורות, אם נעשה איזה חור, לוודא שיש איזשהו edge loop, עם הכי פחות חלוקות שאפשר מסביב לחור, ואז אנחנו רק ממשיכים את ה-edge loopים עד שהם הופכים להיות הכל בלי משולשים, רואים איפה אפשר לצמצם צמצומים ככה על הדרך בקלות, ואז מתחילים לחשוב, edge loop הזה אני רוצה שהוא יהיה ככה, edge loop הזה אני רוצה שהוא יהיה ככה. ואז עוברים לאותו תהליך, אותו סדר עבודה, עם פרטים יותר קטנים. נגיד אף אפיים, אני מוסיף את האזור של אף, מסדר, אם אני צריך להוסיף אני מוסיף, אם אני לא צריך להוסיף אני לא מוסיף. ממש ככה. אז, אז אני שומר את זה, שם את הפיבוט במרכז, מוודא שהדופליקט ספיישל כמו שצריך. יש בלסת שם בפרקים. עוד פעם? פה. עושה רגע קונטרול זה? לא, בפינה... בתוכו של החיתום שלו, בתוכו של החלק. לגמרי, זה לא בסדר, כי החלק התחתון של הלסת לא עשיתי לו אקסטרוד עדיין. לא, הוא לא היה על 0 בציר X. יכול להיות, לגמרי יכול להיות, אני אבדוק את זה עכשיו. אז אני אעשה דבר כזה. אני מאוד מאוד ממליץ לכם לשחק קצת עם כל העניין של האף אפיים וזה, למצוא בדיוק כמה אף יש לו וכמה הוא נפוח לדוגמה אף שיש לו. כל הדברים האלו מאוד מאוד חשובים בעצם לאופי של הדמות, ואתם רואים שברגע שהכל מקיף את העיגול הזה, אין לנו כמו, אולי שעשיתם את ניר זה היה ככה, אין לנו את הקטע הזה של להתאים את הראש עכשיו לעין. הראש בנוי מסביב לעין, אוקיי? לא היה לו רגע שהוא לא היה מתאים לעין. והנה עשינו פה את הדבר הזה מסביב לזה, אני יכול פה מסביב לאף. אם אני רוצה עכשיו להוציא בליטה קטנה, להוסיף חלוקה, לקחת את החלק העליון, קצת לעשות לסיבוב אולי אפילו, והנה עשינו כזה, ואז אני רואה פה שזה חד נורא, כולם רואים את החדות המעצבנת הזאת, אז אני בא ואני קצת עושה ככה, ואז מגיע באמת השלב נקרא לזה היותר מקצועי, שזה באמת להסתכל על מה שהמעצב עשה ולנסות להבין למה שלי לא נראה ככה. לדוגמה, אוקיי? הוא רוצה כזה אף, בליטה פה למעלה, בלי בליטה פה למטה. נהדר. אני כל פעם שואל את עצמי רק שאלה אחת, הוא רוצה בליטה פה למעלה. אז אני אעשה בליטה שם למעלה.
אני אעשה בליטה למעלה, בלי בליטה למטה. אז הנה עשינו לו את הבליטה רק למעלה, היא צריכה להיות יותר קטנה מזה. אני כרגע עושה את זה בשביל לחסוך, אבל זה יכול להיות גם באחד. אני מסתכל כרגע בשלוש, זה בסדר, כי כבר היה לי, כבר יש לי טופולוגיה נכונה וזה, אז זה כאילו כבר זורם. לא, זה ממש ממש לא הדרך האידיאלית, נקרא לזה. ואני יושב עד שאני מקבל את מה שהתכוון המשורר, ולא ככה בערך, יותר מדי בערכים, בסוף לא יוצא לנו בכלל אותו מודל. כן יש הבדלים בין מודל שיט וממד בטח שיש, אנחנו צריכים לצמצם אותם, זה הכל. יש גם דברים סגנוניים, נכון? נכון, לפעמים אתה לא יכול להתחמק, לפעמים אתה פשוט אומר, זה לא עובד בתלת מימד, נקודה. אז הנה אני קצת פה מסדר את זה ככה, והנה קיבלנו אף הרבה יותר דומה, אוקיי, למה שהוא רוצה בזה. ושוב, הכל צריך להיות מוקפד. לא ככה. אחד הדברים הכי קשים זה להסתכל על המסך ואז להסתכל בחושך על המקלדת. זה כמו עינוי. אופלה. עשינו ממשהו כזה, ושימו לב איך פתאום הנחיריים והכל פתאום גם מקבל צורה קצת יותר אורגנית ויפה וחמודה ונכונה. אוקיי, אנחנו ממש מתקדמים. אז זה בעצם הבנייה הזאת של הנפחים המשניים שדיברנו. שוב, אם אני רוצה פתאום שפה יהיה לי טיפה יותר חדות באף-אף, הכל כבר קיים, את הכל כבר שמנו, אני לוקח את זה, מקרב אל האף-אף, מקרב את זה לזה. והנה, קירבנו את הקווים, קיבלנו אף תחתון, נחמד וחמוד. אין את זה ברפרנס, אז אני טיפה מעדן את זה. שואל אותה, החלק האחורי שלוש. אין לו כלום בחלק האחורי, לא נגענו בחלק האחורי. אוקיי, אז אני ממש עובד ככה, פרונט, סייד, אחורה, קדימה, זה עובר. שימו לב, המודל הזה בסך הכל מאוד פשוט, מבחינת טופולוגיה. זאת אומרת, זה מאוד מאוד דומה, כרגע הדבר הזה חייב תיקון, ואנחנו נצטרך עוד רגע, מאוד מאוד דומה למה שהיה לנו עם האיש שלנו, בסך הכל. יש אדג'לופ מסביב לפה, אדג'לופ מסביב לעיניים, פה עשיתי בעצם אקסטרוד, אם אתם קולטים מה יצא בסוף? כמו אקסטרוד, וגם פה יש שם אקסטרוד. איך נגיד אני פותר תועבה שכזה? בעיה שיש כאילו יותר מדי... זה מפגש יותר מדי גדול של דברים. א' אפשר ככה פשוט, רגע. 5 זה הלגיטימי. כן. הופה. א' אפשר ככה. אופציה נוספת זה באמת לעשות פשוט דבר כזה. ממש לבנות מסביב לזה edge loop, כאילו להפריד בין ה-edge loopים, ואז לא יהיה שם מפגש של 6 אלא מפגש של פחות. נעשה דבר כזה. כן, כאילו יצרתי edge loop כזה ו-edge loop כזה, ועכשיו הם הופרדו והכל מסודר. זה לא הרבה עבודה כמו שזה עבודה מסודרת. זה לא צריך להפחיד אתכם כמו שזה פשוט צריך, נקרא לזה, לאנוס אתכם לעבוד
גם לפי הסדר וגם כל הזמן לשאול עצמכם את השאלות האלה, כן? מה יש ברפרנס שאין לי? מה אני עשיתי שגרם לזה להיראות שונה? אוקיי? למה אני כישלון? מי אני? האם אנחנו לבד? ביקום. זה השאלות, ומה שאתם ממדלים על זה תחשבו. זהו, זה הסוד. אולי יש דרקונים כמו תסמי שם. אולי? טוב. כן, בטח. העיניים שלו הן פונות החוצה למעשה. כרגע הם... לא, כאילו בחלל, בקשר לראש. הן מסתכלות באמת ישר מבחינת העולם? אני חושב שטיפה פונות החוצה. אצלים יותר, זהו, כן. זה טיפה, זה לא דרסטי. אין כל כך ברירה עם חיות כאלו, כן? גם שלנו פונות החוצה קצת. שלהם בטוח יפנו. אבל לא לעשות אותו פוזל החוצה. אגב, ככל שהוא יהיה יותר כזה, ככה זה חמוד יותר בדרך כלל. יש המון דוגמניות ושחקניות שאם תסתכלו עליהן, הן קצת פוזלות. הן טיפה פוזלות. אתה מסתכל ואתה כאילו מרגיש כאילו הן מסתכלות במקום כאילו אליך, אלא למרכז הראש, ולא כאילו, לא לכאן. זה מרגיש מוזר קצת. קצת אנג'ינה ג'ולי, קצת אוליביה ווילד. יש איזו בחורה מאיזה סדרה מטופשת עם רופאים עכשיו, שאני לא זוכר איך זה נקרא. זה פזילה נורא קטן, וזה תמיד גורם להם לראות נורא חמודות. לרוב סוג כזה של יופי לא תמיד יתייחסו אליו כרציני. זה בדרך כלל יופי יותר ילדותי כזה. זהו, אני אומר את זה פשוט ככה. אז אני רוצה שנתרגל את הקטע עם הראש, אז שכל אחד ייקח את הראש שיש לו ואנחנו נזה. אתם רואים את זה? אנחנו מאוד מאוד מהר מגיעים לטופולוגיה שהיא משתדרגת לכיוון גמורה, אבל היא לא גמורה. אני רוצה להראות לכם עוד משהו קטן אחד. אם אתם רוצים בזמן שנעבוד, ניתן לזה לרוץ אפילו. יש מה שנקרא ZBrush Workshops. ZBrush Workshop. ZBrush Workshop זה איזשהו אתר שמאפשר כל מיני הרצאות. אתה נרשם, אתה משלם, אתה מקבל את ההרצאות. אבל יש להם לפעמים סמפלים של ההרצאות. ופה יש איזו סדרה של כמה הרצאות שיש, לא ב-About. ב-Lessons אנחנו רואים דוגמיות של 10 דקות או רבע שעה או 5 דקות מתוך הרצאות, ויש פה סדרה של 5 הרצאות, How to Design Appealing Characters. זה מדבר... מה? בדיוק. מישהו ראה את זה כבר? רציתי, אבל על אינטרנט. אז א' תקני אינטרנט. לא, מדהים. עברתי. אחד הדברים. פעם היינו משלמים על דקות. היום כאילו... שזה היה קו טלפון. היום אין דקה שאתה בלי, אז אתה כאילו, וואלה, היינו, כאילו קוראים אותנו במחיר. מה זה הפיל? שנפגעים איתם? הפיל, אוקיי. לא, אני יודע מילולית מה זה אומר. אני אסביר. הפיל זו תכונה שיש לדברים, דמויות, אופניים, אוטו, לא משנה מה, שגורם לך לאהוב או להתחבר או לרצות לראות או לרצות בכלליות את הדבר הזה, אוקיי? הפיל לא חייב להיות יפה או חמוד, הוא רק צריך להיות אטרקטיבי. אתה מסתכל על זה ואתה אומר, זה טוב, זה זה. הרגע הזה, זה הרגע שמשהו קיבל אפיל. דוגמה נהדרת למשהו שהוא אפילי מאוד והוא לא יפה, זה סקלטון ג'ק מהסיוט שלפני חג המולד, אוקיי? זה לא דמות יפה, זה לא דמות, הוא כאילו חמוד. הוא לא באמת חמוד. כולם חושבים שהוא חמוד. כולם מכירים את הכלב הזה, פליינג משינס, זה ממש ישן. השוליה של דסטר. כן, הוא אף מכונית כזאת, כלב ירוק כזה. כן, לא יודע, אני... כן. נכון, זוכרים אותו? שצוחק ככה? כן. זוכרים את זה? זה ככה, זה הסאונד שיש לו.
למה זה כזה אפילי? מה זה? זה אחד יצורי כלב הכי מכוערים בתולדות האנימציה. אבל משהו עובד בזה. והמשהו עובד בזה, מי שלא מבין יגיד שזה משהו אמור, אני אעשה את המורה שלי, אבל להוציא משהו אמורפי, אתה צריך למצוא את זה, לחפש את זה, וכאילו עושה לך את הדרך הכי ארוכה שאפשר. זה לא נכון, זה בר כימות. אנחנו רק צריכים להבין מה הכימות הזה. כמובן, מה המדדים? כמובן שיש פה אלמנט של כישרון. יש אנשים שישר רואים מה עובד, הם יודעים ללכת למטרה, יש אנשים שצריכים לחפש, ויש אנשים שבחיים לא מוצאים. יש אנשים שמראים לך משהו, אומרים לך, הנה הדמות הריאליסטית שלי, זה אני הכי אוהב. ואז אתה אומר להם, זה לא ריאליסטי. מה אתה רוצה לתקן? ואז הוא אומר לך, תמיד, קצת להבליך פה את הבק, קצת להוציא את העיניים, טיפה לסדר את האוזניים, זה אפילו לא מתקרב לסדר את הדברים שצריך לעשות. אין מה לעשות, יש אנשים שלא רואים את זה בכלל. הם פשוט לא רואים את זה. זה כמו שאתה הולך לאמא, אתה מראה לה ציור של מונליזה, והיא אומרת לך, תפוח! ואז אתה אומר לה, לא, אין מה לעשות. לא, יש את הסצנריו האלה, שאתה אומר, אני לא מנסה בכלל. אני לא מנסה, וזה בסדר. יש אנשים שזה לא הקטע שלהם. ויש אנשים שזה ממש הקטע שלהם. האנשים האלה שאתם רואים, שעושים ככה. וזה אתה. זה כאילו, זהו. הוא תפס את זה. זה שתי נקודות קיצון. רוב האנשים הם איפשהו באמצע, והם יכולים להשתפר. בשביל להשתפר, אתה צריך להבין מה אתה מחפש. מה אתה מחפש? אתה מחפש קווים. אתה מחפש פרופורציות. אתה מחפש נפחים. אתה מחפש יחס בין נפחים. אוקיי? מה זה הכלב הזה? זה איזשהו מין שועית. נכון? מין שני נפחים כזה שיחד הם שועית. נכון? שני עיגולים, או אפילו מין בפועל גוש אחד. הוא נראה כמו בוטן. אוקיי? בוטן שכזה. יש לנו איזשהו מין מלבן או גם איזשהו בוטן כזה ככה. ויש לו הכל מאוד מאוזן. הכל מאוד נוח לנו להסתכל על זה. אוקיי? אתה יכול לדבר על סקובידו. סקובידו הוא מדהים בכלל בקטע הזה. אתה יכול... אחת הדמויות הכי אהובות שיש. זה לא משנה. שוב, אגב, יש פה אלמנט של טעם. יש אנשים שלא מתחברים למשהו מסוים, כמו שיש אנשים שמתים על בגדים גותיים, ויש אנשים לא יודע, מתים על שמלות קלה. אותו דבר בצבע אחר. בקס בני מעוצב בצורה מדהימה אפילו. מיקי מאוס הישן ומיקי מאוס החדש. היום רוב האנשים, בגלל שגדלנו בסביבה אחרת, יראו את מיקי מאוס הראשון. כמה קוראים את מיקי מאוס הראשון? זה מטריד, אתה רואה? וזה ספוקי. אולד מיקי מאוס. זה מה שכתוב שם. אז זה היה כזה. נכון. זה נראה היום כאילו שאתה עושה סרט אימה כזה של כאלה מציירים היום. וזה כאילו היה דיזני. זה כאילו היה שיא השיאים של הפיל הזה. האנשים לא ידעו אז מה זה בכלל המושג הזה, והדבר הכי קל שאפשר לעשות, הכי קל, זה ללכת לתינוק. כלומר, הפיל, כולם אוהבים תינוקות, חוץ מאנשים שלא אוהבים תינוקות, שזה קורה, אבל בכלליות כולם אוהבים תינוקות, ואם נעשה את הדמות שלנו יותר תינוקית, היא תהיה חמודה. בגלל זה בימבה זה אוטו חמוד, ואאודי זה אוטו רשע. נכון? כאילו, כזה, נכון? אתם רואים למבורגיני, תמיד ככה, ואתם רואים איזשהו, את הבימבה החדשה, זה לא יותר חמוד, זה כאילו... נכון? זה כאילו, זה כאילו, הכל עשו אוטו שנראה כמו תינוק. זה מכוון לחלוטין. כל האנשים שפרצופים במכוניות, הם מכוונים שהפרצופים האלה יהיו פרצופים. הם רוצים שהאוטו הזה יגרום לך להרגיש כמו גבר, אז כמו שהם עושים זה שהפנסים יהיו טיפה ככה, אוקיי? ושהמכסה מנוע הוא טיפה ישר, עם פסים, ואתה מרגיש כאילו זה. אתה בכלל לא מבין למה זה, האוטו נראה בדיוק כמו אוטו היברידי, אורבני, בורגני, נוראי אחר, ומשום מה זה גורם להרגיש יותר גברי מאשר הדגם הזה, שנראה מאוד מאוד נשי, ואתה פנסים עגולים, זה כאילו זה כל ההבדל, אוקיי? אנחנו נורא פשוטים בקטע הזה, אבל לדעת לזהות את הדברים האלה, זה מה שמעצב עושה. בגלל זה אנחנו לא מעצבים, אנחנו פלטיסטים, אנחנו צריכים לקחת מה שמעצב עושה ולמדל, אבל ככל שאתם תוכלו להיכנס יותר טוב לראש של המעצב, ככה אתם תוכלו למדל יותר טוב.
אז אנחנו נמדל את הבחורצ'יק הזה, ואם אתם רוצים שאני אשים את ההרצאות של הבחור ברקע בזמן שאנחנו... כן, תשים, כי לא הבאתי את זה. את יכולה לקחת את הזה שלי, את צומי אחד, ולעשות עליו. טוסמי, צונמי. זה הוא. היא בת 22. אפשר לקרוא לה שלי? נקרא לה שלי. פשוט ככה. בוא נקרא לה שלי. היא אמרה שזאתי. זה לא אני המצאתי. התלוצצתי. ראית את הזה של רקית לא, רלף? מה? היה גם משהו של רקית רלף וזה עיצבו את הדברים. כן. והפיל שלהם. זה, הכל שונה, אוקיי? פשוט שונה. אחד הדברים הטובים בהרצאה הזאת, אחד הדברים הטובים בהרצאה הזאת, נראה לי בחלק 4 או בחלק 5, הוא לוקח דמות מהאינטרנט, שהוא הוריד מאיזה... שהיא נראית על פניו, לא, כן, אבל היא נראית סבבה, זאת אומרת, רוב האנשים הרגילים, הקלטיסטים, בטח בתחילת הדרך, אמרו, מגניב ממש. שזו דמות שהיא לא רק ממודלת, היא גם... מי שהכין אותה גם עיצב אותה, ויש שם בעיות. והוא מראה על הדמות את התיקונים שהוא עושה כדי להפוך אותה ליותר אפילית, ליותר מושכת, ואז מסתכל על שתי הדמויות. והראשונה כבר הייתה חמודה, אלא זה קטן, עיניים גדולות, הכל היה חמוד. הוא מסתכל על שתי הדמויות, וברור לך שאחת ממש טובה, ואחת בסדר. והדבר הלא מקומט הזה מתכמת. הוא אומר, הנה, העיניים בזווית יותר מדי חדה. הפה לא היה לו נפח, הוא לא תפס את החרטום של כל זה, והלחיים לא היו במקום הנכון, וזה, הוא ממש מראה איך הוא שם את זה באנטומיה הכללית הנכונה, ואז מחליק את הפרטים שהוא רוצה להחליק, או מחדד את הפרטים שהוא רוצה לחדד, ולא עושה כאילו מין משהו לא ברור כזה, כמו שהבחור עשה. זאת השמאלית? לא. הנה. הוא לוקח את זאת, הוא מראה משהו בפיל, ואז הוא לוקח את זה. שעל פניו רוב האנשים יגידו, בסדר, כאילו, אני לא יודע. אבל זה לא בסדר, משהו כאן דפוק. והוא מסדר את זה. וזה נורא נורא נחמד לראות את הסידור הזה. ובנוסף לזה הוא גם מראה איך הוא עובד, ואיך הוא מתחיל דברים שהוא מעצב, ואיך הם עברו תהליכים, וכל מיני דמויות שעיצבו, איך הם עברו תהליכים, זה נורא נורא נחמד. זה כאילו ליגה בינלאומית, בדיוק היה לי... אני סיפרתי לכם שהיה לי איזה לקוח כל הזמן היה אומר לי, כמו טנגלד אני רוצה, כמו פרוזן, כמו זה, כמו זה. עכשיו, יש הבדל בין דמות של 2,000 שקל לדמות של $500,000, שעבדו עליה חצי שנה כמה אנשים, לפחות, תוך שבועיים, כאילו זה לא יודע, זה דפוקים בשכל. והתשובה היא צריכה להיות לא, אני יכול, אם יש לך עיצוב מטורף, אני אנסה כמה שאני יכול, אם אתה רוצה שאני אחפש, זה לוקח זמן, דברים האלה לוקחים זמן. אני נורא אשמח אם אתם, יש לנו עבודה קצת היום, אז אני אשמח אם תקשיבו. אחרי שנתקדם טיפה עם הראשים, אני אסביר באמת איך לחבר את הגפיים והכל כמו שצריך. בסך הכל אין הרבה הבדלים למה שראינו עם הגוף האנושי. זה השאלה זה איך זה מתחבר ולאן זה מתחבר. אם מקודם זה היה צילינדר עומד שיצא מהצדדים כלפי הצדדים, נכון? כי לא היה מין ככה וזה היה כלפי מטה בעצם. הפעם אנחנו עושים מהצדדים האלו, כמו הידיים, אבל כלפי שם. זאת אומרת, אנחנו לא באמת צריכים את זה מהצד, אנחנו צריכים את זה מהשלושת רבעים. וזה לא רק מהשלושת רבעים, אנחנו גם צריכים לוודא שאם יש לנו את השכמות ואת האגן, שאמרנו שהאגן אצל החיות הוא נורא קרוב לאזור של הגב, אז אנחנו צריכים לוודא שהרגל מתחברת באמת פה, בפנים, בשלושת רבעי, אבל פה בחוץ, כמעט פה למעלה. בעצם החיבור הוא כזה, אוקיי? ואנחנו, ברגע שנחבר ככה, אתם תראו איך פתאום כל הדמות נראית כאילו היא יכולה לזוז נכון, ולא פשוט צילינדרים ו... בואו ננצל את זה שעכשיו 7 ותצאו לרבע שעה הפסקה ואז נתחיל לעבוד. מה מדובר? מה אנחנו מדברים? גיא הרס לי את החיים. יש? יש. תודה לעולם. אפשר זה? אפשר שם עזיז לייטס?
טוב. זה לא משהו שאומר את זה, חוץ ממני ואח שלי. לא, מה, אני אומר את זה כל הזמן, לא? לא, זה פעם ראשונה ששומע את זה מישהו שהוא לא אני או אח שלי. אני די בטוח, אוקיי. כן? הוא נראה קצת יותר מרושע. כן, כי קצת סידרתי לו כמה סידורים שקצת עשו את זה. בואו ננסה באמת להחזיר אותו לסורו. זה שלי. לא, הוא רעד שלי, הוא אמר לי טוב. אוקיי, אז הנה החבריקו שלנו, וסידרתי לו כמה אדג' לופים שאני רוצה שנעבור עליהם. אז הראשון זה באמת זה שמסביב לפה, אוקיי? יש לנו את אלו שמסביב לעיניים, ויש לנו מסביב לאף, אוקיי? כל השאר זה דברים... מה? אני מאוד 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 מפציר בכם לא להשתגע עם אדג' לופים וזה, לעשות את המינימום שצריך, ואחר כך אם חסר פרטים אנחנו נוסיף עוד. תמיד לנסות להיות על המינימום, כי אחר כך להוריד לפעמים זה ממש אתגר, נקרא לזה ככה. אז הנה אני רק טיפה פה מסדר. אוקיי. אז זה החבריקו שלנו. בואו נחזיר לו את כל הגוף. ואנחנו רואים כבר שהדמות שלנו מתחילה ממש לקבל צורה. איך זה קרה? ומתי? מה? גם לי זה קורה. מה, לא? לפעמים יש לי צילינדרים בראשית הצירים. ממש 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 בפשטות עשינו את הדבר הזה, שזה סוג של מודל בסיסי. זאת אומרת, אנחנו מפה יכולים רק עכשיו לשדרג ושדרג ושדרג ולהוסיף לו חלקים. בואו נחבר את החבר'ה האלה. בואו נחבר. הופה. אוקיי. אז אני בעצם עכשיו רוצה שכל החלק הזה יתחבר לגוף. בואו נסתכל מה קורה פה. אז בעצם הרגל, אם אתם שמים לב, ממש מגיעה כמעט אל הגב. מה שאומר בעצם זה לא אומר שהרגליים ממש נפגשות, זה רק אומר שהגב פה זה הקצה של האגן, החלק הזה. אז אנחנו רוצים מבחינת הסייד, שבאמת הרגל, נכון? תגיע למקום הנכון. פה למה זה זז? כי זה מתאים למודל השני, בסדר. אז אני רוצה שזה יהיה, נכון? סוג של כזה, כאילו אני מחכה את מה שקורה כאן, וזה מגיע לפה. שכזה. עשיתי פה את הפתח הזה, ובואו נעשה גם פה. איך עושים את הנקודה הזאת באמצע הפוליגון? יפה. מוציא את הסנאפים. ככה, אבל אתה צריך להוציא את הסנאפ עם כל מזלזל כזה. סנאפ! רק ככה זה יוצא. אם לא, זה לא קורה. היא לא עשתה ככה, זה היה דווקא בקטע... אני בעדך. אוקיי, עכשיו אחרי שעשיתי את החור הזה, אני מוודא שיש לי את אותה כמות פוליגונים ואני פשוט במרג'ז'. אתה לוחץ על ה-Tool Settings. אם אני פה, אני אראה לך, אני בוחר את הכלי, הולך ל-Tool Settings פה, ויש לנו פה את הדברצ'יק, ופה אם ספליט דולק, אז הוא לא יכול להיות לא על אדג'. שוטות קליק כל פעם שאני רוצה? מה זה? מה? מי? אז זה שוטות קליק כאילו בשביל ה... פשוט קליק אחד. קליק אחד, פעם אחת, it's a one time thing. כן. לא, כאילו, טוב עכשיו. אז הנה אני מחבר את כל החברים האלו. אני לא רוצה לאבד את הנפח שיש לי כאן, כי הוא מבחינתי נכון. אז את החבר'ה האלה פה אני אחבר נותן? עם אפן.
עברנו לשיטת הקלטה. כאילו... זה עם ג'י עשית? כן, כן, כן. התיקון שהיה עכשיו, לא ראיתי ש... מה היה... עם ג'י. מה שהוא עשה עם ג'י.איי ג'יין. אני מוודא שיש לי באמת מסביב, שימו לב, באמת, חבר'ה באמת שקט, יש לי באמת אדג' לופ מסביב, שימו לב שזה בעצם נראה כמו אקסטרוד החוצה. חשוב לשים לב לזרימה, איך הדברים פה זורמים, זה מאוד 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 קריטי, כי אם לא עושים את זה נכון זה פשוט נראה מוזר בדרך כלל. קצת להסתכל על הנפחים. סטוריד אתה יכול לעשות אקסטרוד. אבל למה שאני עושה אקסטרוד אם אני מתחיל מפרוקסי וכבר הדברים במקום? למה? מה שאתה זה? מפגר. עושה פה איזשהו כזה כרגע רק בשביל שיהיה פלייס הולדר. אני ממשיך עם הספליט מסביב לרגל. ספליטיפיי נשמע משהו מיני נורא. מה? לא משהו. אמרתי ספליט פייל. אוקיי? שכזה. שוב, שימו לב שהדברים במקום, ושזה לא יהיה מוזר, וגם פה. הרבה פעמים אני לפחות מנסה לוודא גם, שגם באזור של הרגל עצמה יש לי אדג' לופ מסודר, אז אני לפעמים משלים נגיד את זה, משהו בסגנון הזה, כדי שכל התנועה פה תהיה בעצם נכונה יותר או זורמת יותר. אני אעשה דבר כזה, אני לא אעשה את זה עכשיו כי כבר חיברתי את זה שני, על שנייה. מעולה. אני פשוט לא משקיע בזה את המחשבה. ממש ככה, אני פשוט לא שם את המחשבות האלה, אני לא מתעסק באיך אני פותר את לא, ולהבין איך אני אעשה את האלכסון בשביל שיווצרו לי שם... איך אתה עושה את האלכסון כדי שיווצרו לך? כדי לעשות את האדג' לופ, אז אני מניח אם אני נתקל בזה שעכשיו זה יצא לך איזשהו לופ סללום, לא נפגש בעצמי. אז עשית חיתוך אלכסוני כזה לאדג' לופ העליון, ואז... אני... זה עניין של פרקטיקה. כן. ואת זה אני אחבר לפה, ואת זה אני אחבר לפה, ואת כל החבר הזה כן, כולם מבינים, אני פשוט מרכך עכשיו, אחרי שהוספתי וסידרתי ועשינו ונעני ונענה, אני רק מוודא שהכל במקום לפני שאני מתקדם הלאה, כדי שלא יצא פה יותר מדי בלגן. נוחר את כל האדג' לופ. ניתן לזה את הצבע הנכון. ואני טיפה מוודא שדברים באמת יושבים במקום שהם צריכים להיות פה. עכשיו, אחד הדברים הנחמדים שיוצאים מהדבר הזה, שאנחנו מקבלים באמת את הדבר הזה, שיש אני חושב
חושב כמעט כל חיה יונק דבר שיש. חלק מאוד חמוד. חלק מאוד חמוד. כן, כיף לתפוס אותו, רגיש. רך. כולם פה רציני, אני לא מבין מה קורה כאן כאילו כרגע, אבל מה אתם עושים לחיות? אבל סבבה, אין לו את החלק הזה. לכל יש. יש לו. ראיתי צ'ילות אוקיי. אז אתם מרגישים, נכון? אם אני עושה עכשיו ככה, שזה ממש, אתם רואים, מתחבר לגוף נורא נורא יפה. שימו לב, פה יש איזשהו צ'יקצ'וק. צ'יקצ'וקים קוראים. מוחקים את הצ'יקצ'וק ככה מחכה, צ'יק צ'וק. ומחברים מחדש. אני אפילו לא מנסה לפתור למה זה קרה, באמת לא אכפת לי. אתה לא שואל? עץ כפול. קורא הקריאה. בדיוק. ראש לשמיים. מתי אפשר את זה? אוקיי. אז הנה חיברנו את זה, ואנחנו כולנו רואים שבעצם אנחנו מקבלים את הצורות כמו שיש לנו ברפרנס. אם אנחנו נסתכל טוב, אנחנו יכולים לראות שכבר, אני לפחות רואה פה, שיש פה אולי הזדמנות לעשות טיפה ככה וטיפה ככה. רק כדי שדברים יהיו יותר מסודרים, ואני רוצה פה את כל הדבר הזה באמת שיהיה מתוח. נכון? שיהיה באמת כזה. הופה. כולם מזהים צורות שאנחנו מכירים מחיות, אני מקווה. יש לנו פה את האדג' לופ הזה, שהוא, אוקיי, בגוף, את האדג' לופ הזה, שהוא ללא ספק ברגל. אנחנו יכולים פה עכשיו טיפה לשחק, להכניס את זה, טיפה להשטיח את זה אולי. אנחנו יכולים למצוא באמת את כל הזוויות האלו. שאנחנו צריכים כדי שהמודל יהיה בצורה הנכונה, עד שאנחנו ממש מקבלים את ההרגשה הזאת של אגן, נכון? רגל, אני מקווה שכולם רואים את זה, שזה ממש מרגיש כאילו יש אנטומיה מתחת לדבר המסוגנן והמעוצב והחמוד הזה. אוקיי, כולם מרגישים פה את האגן הזה? כן. אז זה הרגל האחורית. זו הצורה הכי טובה שאני כרגע יכול להמליץ לכם לעשות רגל אחורית. הרבה מאוד חיות, וגם החיה הזאת, אנחנו נדון בזה עוד רגע, בעצם מה שקורה זה שהחלק הזה, אוקיי, הוא פה. אני כרגע אין לי מספיק טופולוגיה בשביל באמת לעשות את זה. אנחנו רואים את זה פה, אוקיי, שהרגל קצת, נכון, עולה. ואנחנו פשוט נצטרך כאן ליצור איזשהו בעצם אזור של חפיפה, להוריד את הבטן, להרחיק את הרגל וליצור את החפיפה הזאת. יש חיות שזה מאוד מאוד קיצוני אצלם, כמו פילים או טירקסים, אוקיי, שכל החלק של העריך הפנימית והבטן שלהם בעצם ממש חפיפה אחת גדולה. אם יש אזור שהוא תמיד חופף ואין שום דרך שהטירקס עושה ככה ופתאום מפריד שם ויהיה גאפ, אפשר פשוט למדל אותם כמעט מחוברים, או מחוברים פשוט לא לאורך, מתישהו הרגל צריכה לצאת. אופציה שנייה זה למדל אותם באמת נפרדים, מאוד מאוד צמודים אחד לשני, ולוודא שיש שם באמת איזה muscle system בריג שבאמת גורם לזה להיראות כמו אור ושומן. זה מאוד קשה. זאת אומרת, המידול שלכם צריך להיות תמיד בהתחשבות במה עומד להיות. אם זה רק פסל, תעשו מה שאתם רוצים. אם אתם רוצים לעשות את זה לאנימציה, תדעו איזה אנימציה עומדת לקרות. ריג רגיל, ריג עם muscle system, ריג עם סימולציה, כל מיני דברים כאלו, כדי שתוכלו לעשות את הבחירה הנכונה. אז זאת הרגל האחורית הנחמדה. הרגל הקדמית די עובדת על אותו עיקרון, רק שאנחנו פה הפעם, אוקיי, באיזשהו מקום כן מוציאים יד החוצה. זה בעצם ממש כמו יד. אני ממש אעשה סימון כזה. ואמחק, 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 ואמחק. וגם פה אני אעשה סימון כזה. ואמחק.
העניין פה זה שיש לנו ממש שכמה. אנחנו כרגע רואים שאין לנו מספיק פוליגונים באמת בשביל ליצור איזושהי שכמה תקינה. ואנחנו רואים שממש כל האזור הזה מאוד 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 לחוץ. אז כבר אנחנו יודעים שצריך, כמו שאמרתי, בבקשה טיפה, זה קצת מפריע לי. צריך כבר, כן, טיפה להתחיל לשנות כאן את איך שהמבנה של הדברים. כדי שממש זה יישב על גבי הכלוב של הצלעות. לפעמים שווה, ההשכרה, שיפט גדול מקטן. אז נעשה לי דבר כזה. אוקיי. אז הנה פה אני מוודא שפה באזור החזה הכל באמת לא יותר מדי מתנגש, ואני ממש יוצר חיבור של היד גם בצד של היד עצמה, וגם אני עכשיו אצור את זה בצד של הגוף. אז הנה זה בצד של היד. אני פשוט עושה חיתוכים, אני בכלל לא מתייחס לטופולוגיה, וזה לא מעניין אותי. אני כרגע עושה רק על הרגל, ואחר כך אני אעשה חור כזה גם בבטן עצמה. אני אראה עכשיו. אז עשיתי ממש כזה, בדיוק. ועכשיו אני אבוא ואני אעשה על הגוף חיתוכים דומים, כדי שאני אוכל פה להוציא את זה כמו שצריך, ונכנס לפה. אני בוחר את הכל, חבר'ה בבקשה זה, ואני מוחק, אני מקווה שאתם ממש רואים את החור שיצרנו, אני ממש בא כן, מוחק. אני יכול כבר עכשיו לנצל את ההזדמנות וליצור כאן את האזור של השכמה, האזור הזה. שאמרנו שיש מעל היד. ושימו לב שבגלל שיש פה חזה, אל תרגישו רע פשוט לקחת, נגיד מפה, מפה קו, ופשוט לקחת אותו קדימה. שלא חס וחלילה תרגישו רע. ואני ממשיך את האדלופ שמסביב. אני לפעמים מעדיף לעבוד מהפנים, כי אז זה לא מתנגש לי עם כל מיני כאילו דברים שמחוץ ל-Isolate Selection. אתם מכירים שזה תופס בטעות? נגיד כזה. והנה זה ממשיך וממשיך וממשיך. נחבר פה למה שיצרנו כבר בהתחלה של הרגל. חיכה לנו שם. אז הנה ממש עשינו דבר שכזה. כמה זה מטריד אותך? ממש. מה? ממש צריך לבחור אני משתגעת.
בסדר? לא. מה עשית עכשיו? בחרתי את כל הנקודות, לחצתי delete, רק נקודות שכאילו לא מחוברות לכלום, יימחקו מהפעולה הזאת. קצת מסדר פה את כל הזרימה, כדי שהכל ירגיש לי חלק מכל הכיוונים. ו... בואו נחבר טיפה. אז גם פה כמובן אני רוצה שיהיה לנו edge loop'ים. אני קודם כל אשים את הנקודות איפה שהן צריכות להיות. אני רואה לדוגמה שפה כבר חסר לי, אני יכול לעשות ולמחוק את זה. בואו נעשה פשוט כאן כזה. את אלו אנחנו נחבר עוד שנייה ידנית. את זה לזה, את זה לזה, ואם נצטרך עוד אחד, יהיה לנו עוד אחד. איך אתה מסמן ככה? תמיד תגיד. למטה. אה. פשוט אני לוחץ למטה וזה עושה את הסלקשן הזה. זה כאילו רינג, כן. ונעשה מרג'ים. שאני רוצה לבחור כזה. אז עשינו מין דבר כזה. צריך לוודא שהכל מתחבר יפה וכמו שצריך, אז אנחנו נסדר. אני יכול לעשות פה edge loop גם, כמו שעשינו שם. כן, זה לוקח כמה רגעים הסידורים האלו, אבל הם באמת, נקרא לזה האסמכתה שהעבודה שעשיתם היא טובה. כן, איכשהו זה... דברצ'יק שכזה, אני אמשיך. יש המון דרכים לחבר רגליים וידיים של חיות, זה מאוד מאוד תלוי בחיה עצמה, וצריך מאוד לנסות להסתכל איך היא בנויה. האם העצם של השכמה באמת כזאת בולטת? שכמה. אני... שכמה ומעלה. איך? סתם, לראות איך אומרים לך. שכמה ממש. אני סולח, אני לא יודע, אני מקבל כל מה שאתם אומרים לי, אני מקבל. לא כזה אקוטי בשבילי. אבל גם אנחנו מדברים שטויות. לגמרי. אחד הנושאים שלא קריטיים בעיניי בכלל, בכלליות, אנשים, סתם. אני נזכר בכלב שלי. זה היה אחד הרגעים המעניינים. אני נזכר בשכבות שלה. אומר, תעלה לבמה. אוקיי, אז אנחנו רואים פה שנגיד השכמה, שכמה, הוא, יצא טוב. פה מקדימה אנחנו ממש יצרנו משהו מאוד מאוד גס, ואנחנו יכולים עכשיו להתחיל להחליט, אוקיי, פה יש לי יותר מדי, נקרא לזה
נפח באזור של היד, אני רוצה להתחיל להזיז דברים, אפשר או להזיז את זה ידנית ככה, זאת אומרת, לבוא ולסדר את זה, ולקחת את זה לפה, ולהתחיל להחזיר דברים במרכאות לפרופורציות שהיו קצת לפני שהזזנו. אוי, מצטער. כן? יד, אתם רואים? יד על גבי זה. אופציה נוספת היא באמת לסדר את היד מראש טיפה אחר. אני רוצה כרגע לוודא שאני באמת נמצא מבחינת הציור כמו שצריך. אז כל האזור הזה אוקיי? מסדר טיפה, ואת זה קצת ככה. אוקיי? ויש לנו ממש מודל נחמד שכבר עובד וכבר אפשר אפילו במרכאות להריץ עליו טסטים של אנימציה אם אתם עושים לו איזה ריג בסיסי. אני לא אעשה לכם אנימציה, אבל אני אומר אפשר אם אתם רוצים. אני מאוד מקווה שתעשו לו. אוקיי, אז הנה כבר חיברנו את הכל. כשאנחנו עושים 3 אנחנו מקבלים את זה. הסיבה שזה נראה רע זה כי גם פה אמורים לייצר את התופעה הזאת. אז אנחנו פשוט צריכים בעצם לעשות את הרקמת חיבור הזו, להשקיע טיפה, ליצור את זה כמו שצריך. אני רוצה פה לעשות דבר כזה. רגע, סליחה שאני זה. יותר טוב. אז הנה אני יוצר את הרקמה הזו. זה צריך להיות משהו מעודן. זה צריך להיות משהו שאתם עושים כמו שאתם רואים. קודם כל עשיתי את הדברים הגדולים ורק אחר כך אני מתפנה לתוספות האלו. יש פה מין מחומש שצריך לפתור. נהדר. אוקיי, הסיבה שכרגע אנחנו קצת אני מתקשה עם זה בגלל באמת שזה נורא הולך גבוה וזה באמת הרבה יותר רחוק ממנו, וזה בסדר, צריך פשוט טיפה קצת להבין איך לפתור כאן את העניין. אני אישית אעשה בינתיים איזשהו דבר כך, זה נראה שזה ישר מסדר פה את העניין הזה מחקתי אחד מהאדג' לופים, אני אשאיר את זה בינתיים פה ויצרנו בעצם את הדברצ'יק הזה שאוטומטית גורם להכל להרגיש הרבה יותר טבעי, הרבה יותר רגוע ממה שזה היה מקודם. אפשר אפילו יותר.
אוקיי? אז הנה יש לנו יד, יש לנו את הרגל, פה אפשר לרכך את הקו הזה, ואנחנו בעצם די ready to go. אני מאוד מאוד מקווה שבבית, לא, אני כרגע עבדתי כן כמעט בלי להסתכל על הרפרנס, כי אני מכיר את זה, אבל לא תעשו מה שעשיתי, ותסתכלו כל הזמן על הרפרנס ותנסו לשאול את עצמכם מה בעצם כרגע ההבדל בין המודל שלי לרפרנס. רק אם תשאלו את עצמכם מה ההבדל, תוכלו בעצם לפתור את הבעיות ולהתקדם הלאה. זה ככה וככה. אז יש לנו בעצם, עשינו היום את כל זה. אוקיי? אנחנו יכולים לראות פה איך החזה, כן, דוחק פה את היד. אני יכול טיפה, יכולים להגדיל את החזה כאן טיפה, לקחת את כל האזור הזה אולי וגם טיפה לסדר אותו אפילו יותר. כן, שירגיש נכון. זהו, ממש לעבוד מסודר, כל פעם לחזור ולחפש האם אנחנו הרסנו איזשהו חלק, האם הרסתי את הצורה. כולם אני מקווה מרגישים שממש יש לו פה מין, נכון? מבנה עצמות. מה? זה קצת שפיצי. השכמה? זה השכם? השכם, צריכה להיות טיפה יותר נתרופה באזור הבדואי. כאילו, זה נראה כזה... זה רוב זה אפילו בדרך כלל, אני יכול לומר שבדרך כלל, בטח אצל חתולים וזה, זה אפילו כזה קצת. השכם, יש לנו פה בחור, א' חיות. א' חיות, האם אתה מאשר? מי זה אלף חיות, אתה אומר? לא. לא, לפתוח לטעות. פורס יובי, מה רוצח לטעות? הוא לא רוצה אף אחד, רק מה זה? זה היה פורים על הסיפור. אני טבעוני, לא רק אפליה. אתה טבעוניסט? אתה הרבה עשבים. הקטע של השכמות, אם לדעתך זה לא סביר. מה לא סביר? נועה קצת מה? הוא מאוד בובתי. כן, שסים. צריך להיות טיפה יותר עבור. כאן. כן. אני כאילו רוצה את אלה לרכך, ככה, אבל אני לא אעשה את זה כרגע. אחר כך אני אראה. לא, פשוט עניין של לשבת כאן ולעשות ככה וכזה ולסדר וקצת לסובב ולהתחיל כאילו לעשות. אני פשוט לא רוצה עכשיו להתעסק עם זה. לשבוע הבא, אנחנו כבר בסוף, כן. לשבוע הבא, אני נורא אשמח אם אתם תוכלו לחבר את הרגליים. אתם יכולים ללכת, כמו שעשינו אז, לפינטרסט, ולחפש, כמו שראינו, כאלה של תמונות של חיות, אתם יכולים לחפש כאלה של טופולוגיה. אוקיי? יש שם מלא כאלה טופולוגיה, של animals, של הכל. ופשוט להתחיל להסתכל איך אנשים אחרים פתרו, ולהסתכל ולהבין משם אולי פתרונות שיתאימו יותר לחיה שאתם עושים, אם אתם לא עושים ספציפית את זה, וגם אולי פתרון יותר טוב לזה. זה גם אופציה, יש המון צורות. אבל זה הפתרונות הקלאסיים, להסתכל איפה השכמות מגיעות, להסתכל בחיה שלנו לאיפה האגן מגיע, אוקיי? ולחבר בעצם ישירות לשם, וזהו הוא. שאלות, בקשות, מענות, טענות. כולם יכולים לעשות לשבוע הבא פנים ורגליים? כן. לא מאמין, מילה אחת שצאת לכם מהפה, אבל סבבה. רגע, חיבור גם שאתה גם רוצה אצבעות של הטיפ. חיבור ואצבעות צריך להיות כבר.
עכשיו. אז אני אדמיין שכאילו אין. מה? אני אומר שכבר צריך אצבעות. זה שאני לא עשיתי זה בגלל שזה היה בשיעור, אבל... תעשו אצבעות. אנחנו לא do יכולים the fingers. טוטוריאל. דודה פינג. אתם לא יכולים בלי טוטוריאל? לעשות הצבעות? כן. ברגליים ובידיים כאילו? כן. בכנפיים? זה יפה כל עוד שעשיתי נתפס. כנפיים אל תעשו. נעשה. נעשה בכל זאת. זה פה אני פעם רוצה לשמוע אותך אומר לא לעשות. זה נראה כאילו פה לא כיף. אתם משוחררים? אם אתם רוצים, כאילו, אני בכיף שלי. מה שלי איתך על הספליט פייר? על הספליט פייר? יש לי גם שאלה. יאללה. Fight fire, split fire. Dun, dun, dun.